שלום לכולם, בסרטון הבא אנחנו נלמד על כלי מאוד מאוד פשוט שקוראים לו Image Reveal, חושף התמונה. זה בעצם מעין לוח שמאחורי כל אחד מהמספרים האלו יש חלק של תמונה. אנחנו יכולים לשאול את התלמידים שלנו נגיד שאלה, אפילו שתי קבוצות אחת נגד השנייה, וככה אם עונים נכון אז פשוט חושפים את התמונה. זה כלי מאוד מאוד פשוט, אני קודם כל אראה משהו לגביו. ברירת המחדל היא 49 שאלות, אבל בעזרת שני הכפתורים האלו אנחנו יכולים להוסיף משבצות, הנה יש לנו כבר 64, 81, או להוריד משבצות, כמה שאנחנו רוצים, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, זה ברגע שבחרנו את מספר המשבצות, אנחנו מעלים תמונה מתוך המחשב, לדוגמה אני אעלה כאן איזושהי תמונה של חנוכיה, ואז אני בעצם שואלת את התלמידים שאני אומרת להם, בואו תבחרו איזה מספר, לדוגמה בחרנו מספר 7, אוקיי, אז השאלה שלכם, ואני פשוט מקריאה איזושהי שאלה שרשומה אצלי. אני אפילו לא רושמת אותה בתוך הכלי, זאת אומרת שאני יכולה ככה ממש לשחק עם זה, במידה והם עונים נכון, אני לוחצת על מספר 7, ונחשפת חתיכה מהתמונה, וכן הלאה וכן הלאה. עד שככה הם מגלים, ווואו, איזה תמונה זה יכולה להיות. תדם, חנוכיה. זה כלי מאוד מאוד פשוט שממש יכול להשאיר, אפשר לשים תמונה, אפשר לשים את נושא השיעור ושיזהו אותו, אפשר לשים לדוגמה אפילו איזשהו סוג של מקור וינסו לזהות מה המקור, יש כזה נגיד הרבה מילים. פשוט להיות יצירתיים, ואחלה כלי שיכול להעשיר את הלמידה.